שלום. המטרה זה לדעת איך לצלם בזמן שאנחנו רוצים ציור, זה הכל. ציור, שטוח, דו-מימדי, לפעמים שמן, יש עוד דברים, ואיך להוציא את התוצאה הכי טובה שאני אוכל אחר כך ליהנות ממנו, לשלוח אותו וכן הלאה. בשביל זה, בסטודיו, כשעושים צילום כזה, עושים אותו שטוח, על הקיר, תאורה, עניינים, אבל בגלריה אין לנו את זה. גם כשעושים את זה בסטודיו, לא מבטיחים 100%, אי אפשר להגיע לזה באופן תיאורטי. אומרים 90 ומשהו, 80 ומשהו, ואנחנו רוצים לדעת איך להשתמש בזה. בתנאי גלריה, כדי להגיע לתוצאות, לא כל כך רחוקות מזה. גם עם זה אפשר להגיע בבית ציורים שלך עוד יותר טוב. הדבר הראשון שצריך לעשות, כדי לעשות את זה, זה להקים קצת המצלמה להסתכל עליה. אז הדבר הראשון, אני לוקח ופותח את המצלמה שלי שנמצאת כאן. אני מחפש איפה נמצא לי הכפתור שנקרא הגדרות. זה הוא נראה כמו גלגל שיניים. אני אראה אחר כך על iOS, אפל, איפה זה נראה. אני לוחץ עליו. מה שנפתח לי, נפתח לי רשימה עם כל מיני דברים, לא שאפשר לראות, אבל אם תסתכלו, הדבר שאני מחפש נקרא גודל התמונה. אני לוחץ עליו ונכנס, ויש לי שם כל מיני יחסים, כתוב 4:3, 16:9, 1:1, כל אחד מהם מגדיר. מה שכרגע מעניין אותי במצלמה שלי אחי, זה דווקא מה שכתוב מגה פיקסל, המספרים. אני רוצה שזה יהיה על המקום שבו יש לי את הכי הרבה מגה פיקסל. זה אומר, אני מקבל את הכי הרבה מידע, ולכן כל אחד שיסתכל ויראה איפה זה נמצא, אצלי במקרה שלי זה 4:3, 12 מגה פיקסל. אז אני לוחץ על זה וחוזר למצלמה, לצילום. הצילום שאני רוצה לעשות, במקרה לגמרי, יש לי כאן צילום, אז אני הולך להראות אותו. אוקיי, למי שלא מכיר, אחלה צילום, אחלה הדפס, עם הרבה צבעים, זה מה שאני רוצה. המטרה שלי היא לקחת מזה את זה שאני אוכל, שיהיה לי את הכי הרבה פרטים, שזה יהיה הכי קרוב למה שצריך. ופה יש לי באמת שכבות, layers, דברים. כמובן שמה שאני יכול לעשות זה לעשות ככה ולצלם את זה, וזה מה שקיבלתי. אלא היה שאחר כך אני אראה את התמונות, וכשנסתכל, היא מבריקה, היא לא בהכרח, זה האוטומט. אז אני רוצה לשפר לי את היכולת הזאת. זה קודם כל, אני רוצה לעמוד כמה שאני יכול יותר, בצורה שזה יהיה ישר. נכון, יש עיוות, אנחנו נטפל בו אחר כך. אני מסתכל על זה, והדבר הראשון שאני יכול לעשות ברוב המצלמות, זה פשוט לקחת ולהקיש כאן. קודם כל זה שומר לי על זה שאני אקבל מיקוד. הרבה פעמים האוטומט לא תופס את המיקוד לגמרי. אז מה שזה עושה, ברגע שאני אעשה ככה, זה תופס לי את המיקוד, והתמונה כבר תצא קצת יותר טוב, שיפרנו. עד עכשיו דיברנו על מיקוד ועל זה שזה יהיה חד. עכשיו אנחנו עוברים לדבר השני, שזה הצבעים שיהיו נכונים. כשהמצלמה שלי מצלמת, האלגוריתם שלה ממוקד לפצות על מקומות לבנים. וזה אומר שהחשיפה כבר לא לגמרי נכונה על הצבעים, ואני מאבד איזשהו מידע. כדי למנוע את זה ברמה הראשונה, אני יכול פשוט לעשות ככה, וברוב המצלמות אני לוחץ עד שמופיע לי משהו שנקרא נעילת. נעילת אומר שהוא גם מיקד את התאורה שלו באותו זמן עד שאני לחץ, וכבר קיבלתי צילום יותר טוב. אבל אם אני רוצה להגיע למטרה שבה אני אוכל לשלוט בזה, שאני אוכל לקבל הרבה יותר פרטים, אז אני צריך לעשות משהו קצת שונה, זה פיצ'ר אחר. ברגע שאני לוחץ על הפוקוס, על המיקוד, מופיע לי בהרבה מאוד מקרים איזושהי שנתה. היא יכולה להיראות ככה, והיא יכולה להיראות כמו
ככה, שאני יכול ללכת, היא יכולה לראות כמו עיגול, שאפשר לעלות ולהוריד אותו, למשל באפל, ואז מה שאני עושה, אני לוחץ, ועכשיו אני קצת מוריד במקרה הזה כדי לפצות, שהוא לא ייקח לי את הדבר שנקרא הלבן שלו, אלא ייקח לי את הצבעים כמו שאני רוצה, אני ממקד אותם ועושה חשיפה יותר נכונה על הצבעים הקטקיים. ברגע שעשיתי את זה, כדאי שדי מהר אני אצלם, זה גם ממוקד וגם צבעים אחרים, אתם יכולים כבר לראות שזה נראה יותר טוב. זה טיפ. אחרי שעשית את זה לפי העין הכי מכוון שאני יכול, אני אלחץ והוריד קצת יותר, הרבה פעמים מקבל ככה יותר פרטים, שאחר כך בבית אני אוכל לפעול איתם ולהוציא את התמונה.